היי, דבר נפל לא בישראל, באירופה, אבל הוא הולך להשפיע בענק על העולם ועל ישראל. בשעה טובה, האירופאים אסרו שימוש בחומרים שמשפיעים על דבורים, ובפרט עם דגש על הנאוניקוטינואידים. החומרים האלה, שהם נפוצים מאוד בשימוש בחקלאות, נמצאו כבעייתיים מאוד בשימוש עם דבורים. הרבה שנים אני אומר את זה, גם אלו שנותנים אותם דרך מערכות ההשקיה או ישירות לקרקע או כל מיני דברים, שטוב זה לא עושה, לא לנו, לא להדברה הביולוגית ובטח לא לאויבים הטבעיים ול-non-target insects כמו דבורים שהם לא המטרה שלנו. אז בשעה טובה זה קרה, אין דרך אחורה, וזה כנראה ימשיך לעוד חומרי הדברה, כי זה הטרנד. ומי שלא הבין את זה, טוב שיבין את זה עכשיו, כולל במשרד החקלאות, כולל בשירותים להגנת הצומח. אבל אתם החקלאים אחראים לעתיד שלכם, תפסו את עצמכם בידיים. מוצר שמפחית ריסוסים הוא מצוין, מוצר שמאפשר לנו להפסיק ריסוס הוא עוד יותר טוב. זה היתרון של ביופיד. הוא לא יכול להבטיח עדיין ב-100% שלא תצטרכו לרסס, אבל הוא יכול להבטיח באחוזים הכי גבוהים שהסיכוי שתצטרכו לרסס הוא כנראה הכי נמוך. ולכן חשוב מאוד לשנות את הגישה. הגישה שאומרת בואו נפחית ריסוסים היא גישה טובה, התחילו איתה בשנות ה-80, היה לי את הכבוד ואת העונג להיות מהראשונים שלקחו במה שנקרא IPM, הדברה משולבת, והכניסו את המשק שלהם. זה היה לפני קרוב ל-40 שנה, שנות ה-80, להזכירכם. אנחנו עכשיו בעידן אחר, והעידן הזה הולך לכיוון שלא יהיו ריסוסים, או מעט מאוד. הטולרנטיות הולכת ופוחתת. ולכן, מי שמנסה להתחמק מזה, מי שמנסה לברוח, מי שמנסה להאשים את השליח, לא יצלח דרכו, והוא ייכשל, ובסוף הוא ימצא שהוא מחוץ למשחק. אז בואו יצטרפו אלינו, תלכו בדרך שמבטיחה לכם, גם כי אני, מי שמוביל את ביופיד ומנכ"ל של ביופיד, אומר לכם, זוהי דרכנו. אנחנו תמיד נשאף להביא לכם את הפתרון הכי טוב שיבטיח לכם הכי מעט ריסוסים. אין לנו שום אינטרס להביא ריסוסים, כי אנחנו לא מוכרים ריסוסים. ובזה אנחנו שונים מכל חברה אחרת. אנחנו לא מדריך שגם משווק לכם ביד אחת מלכודת וביד השנייה ריסוס. ויש לו אינטרס להראות כמה חייבים אותו, או משהו כזה. יש לנו רק אינטרס אחד, ובגלל העבר שלי זה לדאוג לך, החקלאי, שלא תרסס, אפילו אם אין לנו פתרון, אפילו. וזה בדיוק מה שקרה עם זבוב האפרסק. כשלא היה לנו פתרון, באנו והיינו הראשונים והיחידים שאמרו, רבותיי, יש פה בעיה אדירה, תתכוננו. והכנו את עצמנו, ולא היה לנו פתרון. היום כבר יש. ואני אומר לכם את זה לכל דבר. תשמרו על עצמכם, שימו לב, לא כל מי שתורם לכם מידע, יש לו אותו אינטרס כמוכם. אז תשמרו על עצמכם, ואז אתם תהיו בטוחים. שיהיה לכם יום טוב ונהדר.